למספר 7 יש משמעות גדולה בתנ"ך. כן, בעברית של התנ"ך, המשמעות של המילה 7 היא שלמות, משהו שלא חסר בו כלום. כולנו רוצים שלמות בתכלס, אבל לא מצליחים להיות מושלמים. אנחנו עובדים ומתאמצים בלי הפסקה, מנסים לסדר את הבלגן של החיים, ואף פעם לא באמת נחים. כן, וכדאי לזכור את זה כשאנחנו קוראים את בראשית פרק א'. הפרק מתחיל כשהכל חושך וטוב ובואו, אבל אז אלוהים מדבר וכך הוא בורא אור וסדר, וככה התחילו החיים בעולם. ואלוהים ברא במשך 6 ימים. על כל יום כתוב, ויהי ערב, ויהי בוקר. אבל היום השביעי הוא שונה ומיוחד. אבל אז אלוהים סיים ונח. נכון, ביום השישי הוא סיים לברוא, הבריאה הייתה מושלמת, ובגלל זה על היום השביעי לא נאמר ויהי ערב ויהי בוקר. זה לא מופיע ביום השביעי. כאילו שזה יום ללא סוף. ביום השביעי אלוהים נמצא בבריאה שלו, והאדמה שלו נותנת לכל היצורים שברא את מה שהם צריכים. אפילו גם לבני האדם. שבהם הוא בחר שישלטו בעולם לתמיד. המלכים והמלכות של יום המנוחה. וואלה, מתאים לי. אבל יש גם מישהו רע, שהטעה את האנשים. בגלל זה הם סולקו ונאלצו לעבוד קשה מאותה אדמה. הם איבדו את המנוחה שלהם. עד שהם מתו וחזרו לאפר שממנו הם נבראו. אבל אלוהים הבטיח שבני האדם שוב ייהנו מאותה מנוחה של היום השביעי. בגלל זה הוא נתן לעם ישראל את יום המנוחה, ועם ישראל לימד את העמים האחרים על המנוחה. אבל איך? הרי בני ישראל היו עבדים במצרים ועבדו בפרך אצל אנשים אכזריים. לכן אלוהים העניש את מצרים, שחרר את בני ישראל מהצרות, והוביל אותם לארץ המובטחת. אבל הדרך הייתה קשה, הם הלכו במדבר, לא ממש הכירו את הדרך. ודאי לא הייתה להם מנוחה. ובכל זאת, עוד כשהם היו במדבר, אלוהים לימד אותם איך לנהל את החיים כפי שיהיה כשיגיעו לארץ המובטחת. אבל איך אפשר לנוח כשאתה הולך במדבר? אלוהים אמר להם ביום השביעי בכל שבוע שהם צריכים להפסיק לעבוד, לשבות ולנוח. כך הם יכלו ליהנות מהעולם היפה שאלוהים ברא. שזה אומר להתנהג יום אחד בשבוע כאילו שהמנוחה האמיתית כבר הגיעה? בדיוק. וליום הזה קוראים שבת, ומציינים אותו פעם בשבוע ביום השביעי. וזה עוד לא הכל. אלוהים נתן לעם ישראל עוד 6 מועדים בשנה שכל אחד מהם הצביע על המנוחה של היום השביעי. זה הרבה פעמים 7. יש אפילו יותר מזה. פעם אחת בכל 7 שנים על עם ישראל היה לשחרר את העבדים, לסלוח על חובות ולתת לאדמה לנוח במשך שנה שלמה. ואחרי 7 פעמים שסופרים 7 שנים, מגיעה שנת מנוחה שנקראת שנת היובל. בשנה הזאת, אם מישהו איבד את האדמה שלו שיש לו חובות, סולחים לו על הכל. הבנתי, השבת, המועדים, שנת היובל, כולם בעצם מצביעים על המנוחה שתהיה בעתיד. נכון, אבל עכשיו, כשבני ישראל נכנסו אל הארץ המובטחת, הם שכחו את מה שאלוהים אמר, ולכן הם לא באמת קיבלו מנוחה בארץ המובטחת. באו העמים האכזריים ושוב הוציאו את העם מהארץ והבידו אותם. אבל אלוהים אמר דרך הנביאים שיום אחד הגלות תסתיים. תגיע שנת היובל שלא תסתיים, אז באמת תהיה מנוחה. אבל בינתיים, עוברות השנים, ועם ישראל עדיין מחכה. ואז, כשנראה שאין תקווה והכל חשוך, הגיע ישוע והחל לשרת את האנשים ביום השבת. נכון, הוא קרא בקול רם מישעיהו, ואמר שהגיע הזמן שכל השבויים והעבדים יצאו לחופשי, כי הגיע שנת רצון לאדוני. מה זאת אומרת שנת רצון לאדוני? זאת בעצם שנת היובל האמיתית. אז ישוע אמר שמנוחת השבת האמיתית תבוא דרכו. נכון, הוא אמר שהוא אדון השבת. הוא ניצח את הבלגן והחושך ושחרר אנשים ממחלות, מחטא ואפילו ממוות. אבל הרגו אותו, אז הוא לא הצליח להשלים את מה שהוא עשה. זה רק נראה ככה. תשים לב שישוע תכנן למות בסוף השבוע. הגוף שלו נח בקבר במהלך השבת ולמחרת הוא קם מן המתים. רגע, רגע, למחרת ביום השמיני? כאילו ביום הראשון של השבוע החדש? בדיוק. התחייה של ישוע הייתה כמו היום הראשון של בריאה חדשה. עכשיו יש אור במקום החושך שהיה. וואו, בזכות התחייה אנחנו יודעים שהמנוחה שאלוהים מבטיח באמת תקרה. אבל זה עדיין לא קרה. אנחנו כמו במדבר, כי עדיין יש לנו קשיים וכאבים. אבל אנחנו בדרך אל אותו יום שביעי מובטח. ובינתיים, ישוע נותן לנו לטעום כבר עכשיו מהמנוחה האמיתית שתבוא. הוא אמר, בואו אליי כל העמלים והעמוסים, ואני אמציא לכם מנוחה.